תפסו להם, עשו להם כוורות ב... כוורות דבש. כוורות דבש בבניין נטוש, שם בפינה, עליה מתחת לרעפים. אתה יודע שאם אתה יודע או לא יודע, הם אוהבים לעשות כוורות דבורים מתחת לרעפים. דווקא לרעפים. כן, מעניין מאוד הנושא הזה, אבל אני ראיתי בהרבה מקרים. בכל אופן, לקחתי אבן, זרקתי על הכוורת עצמה, ויצאו שם נחיל של מאות אלפי דבורים, ורצו לכיווני, ולפלא ופלא, הם יודעים מי גמר להם רע. מי זרק להם רע. בדיוק כך. הם חכמות מאוד. ורצו אחריי בנחיל, והצליחו, כמו שרצתי מהר, ככל יכולתי, הם עקפו אותי, ובאו למולי. ואיך שמגיעים למול עיניי, פתאום התפזרו והלכו להם. לא נגעו בי. הלכתי הביתה, נושף, נושם ונושף. ואני רואה את אבא שלי אומר לי, אתה עם דבורים אתה מתחיל, אין לך משהו אחר לעשות? אבא שלך ראה את זה. כן, יושב, מי ישב על ידו? יוסף וולטוך. אתה יודע מה אומר לי יוסף וולטוך? אני לא יודע, אני מדבר עם אבא שלך קבלה, ופתאום עושים, הוא מניף את היד. לא שאלתי אותו, מה פשר הענפה הזאת? מה אתה מניף את היד? המשכנו. עכשיו שאתה בא ומספר על הדבורים, והוא הרחיק את הדבורים מעליך, בהינף יד. ואתה ראית את זה, אתה ראית את זה שפתאום...